מקו חברים, קדי סנטס, בסרטון חדש, והיום אנחנו בפרק ה-19 של היסוד המוגרל. אז חברים, מי שלא מכיר את הקונספט של הסדרה, אני הולך לסובב את הגלגל שאתם רואים עכשיו על המסך, הולך לצאת פה יסוד, ואת היסוד הזה אני צריך להסביר לכם הצופים בבית. אז חברים, בואו נתחיל. טופים בבקשה. והיסוד. פרמיום. אז חברים, בסרטון הזה אני הולך לסביר לכם על גל היסוד פרמיום. אינטרו ומתחילים. אז חברים, מה זה פרמיום? פרמיום הוא היסוד המאה בטבלה המחזורית. סמלו הכימי הוא FM ושייך למשפחת האקטינידים. מדענים עדיין חוקרים את הפרמיום ומשערים שצבעו או לבן כסוף או אפור מתכתי. מי שלא יודע, משערים את הצבע לפי היסודות השכנים לו שהם אנסטניום ומנדלביום. מצב צבירתו של הפרמיום בטמפרטורת החדר הוא מוצק. נקודת התחתו של הפרמיום הוא 1527 מעלות צלזיוס. כמספר מעלות הצלזיוס של מעבורת חלל שנכנסת לאטמוספירה. הפרמיום הוא היסוד השמיני בסודות טרנסורנים. מי שלא זוכר, היסודות הטרנסורנים הם סודות שהם שוקלים יותר מהאורניום עצמו. הפרמיום זוהה במאה ה-20 בשנות 1952 על ידי קבוצת חוקרים שמי שהנהיג אותה היה אלברט גרסר. את הפרמיום גילו כאשר נוצר התנגשות עם איזוטופ אורניום, ליתר דיוק איזוטופ אורניום של 238 עם 17 נויטרונים בטמפרטורה גבוהה ובלחץ גבוה. כתוצאה מניסוי זה נוצר איזוטופ פרמיום, ליתר דיוק איזוטופ פרמיום 255. את ניסוי זה עשו באתר הטרמוגרעיני הראשון, בו גם התפוצץ פצצת המימן הראשונה. את היסוד פרמיום קראו על שמה של אחד מאבי הכור הגרעיני, אנריקו פרמי. לפרמיום אין שימוש חוץ בשביל מחקרים שונים. עד היום התגלו 17 איזוטופים לפרמיום. האחד ששורד הכי הרבה זמן הוא איזוטופ פרמיום 257 שזמנו עד שהתפרק לאיזוטופים אחרים הוא 100 ימים, כיותר משליש שנה. והמהיר והאחד ששורד הכי פחות זמן הם איזוטופים שהם בין איזוטופ פרמיום 242 ואיזוטופ פרמיום 259 שזמן חייהם הם בערך 3 דקות. אז חברים, עדיין אין לי ספר להמליץ לכם, אז אני פשוט הולך לסיים את הסרטון. מצער אם הסרטון היה קצר מדי, פשוט אין הרבה מידע בנוגע לפרמיום, ומצער אם אתם פשוט מאשר רקע פשוט. ככה זה שתגרים, שככה זה. צריכים להתרגל לזה. אז חברים, מקווה שנהנתם את סרטון הסאב, ולהגיד אותו במון, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. אז יאללה, ביי.